כן, אנחנו נמצאים בשער עבודת האלוקים. ויבחר לגמול האלוהים, יתעלה על רוב טובותיו אצלו. כאשר יראה בעין לבבו שאין לו יכולת לזה, אם שאין הבורא צריך לו בכלל. אתה יכול לגמול? אשיר על השם כי גמל עליי. אתה יכול לגמול לבורא עולם משהו, חלק מיני מיליארד, מה שהוא נתן לך, מה שעוזר לך? אתה לא יכול. אומר חובת הלבבות, אז לפחות, אם אתה לא יכול, לפחות תתחייב להיכנע. אז תכניע את עצמך, להיות שפל ונקל אצל עצמו. תשפיל גאונך, תכניע עצמך לפניו יתברך. ואחר כך יתבע את שכלו במעשים. לא מספיק שהוא רק נכנע. כן, ריבונו של עולם, אין לי מרת, מה אני? זה כמו שאחד עשה לי טובה הכי גדולה בעולם. אין למעלה ממנה, ממש. ואין לי מה להחזיר לו, מה אני אחזיר לו? אין לי מה להחזיר לו כלום. אין לי, אני רואה, אין לי כלום במה להחזיר, מה אני אגיד לו תודה רבה, מה, הוא הציל את חיי, ממש. עשה לי את הטובה הכי גדולה בחיים, הייתכן, ואין לי מה לתת לו. אז לפחות, תכניע את עצמך, תכניע, תהיה בהכנעה, ואל תתהלך בגאות, בגאווה, לא. תהיה מוכנע לפניו. זה שכותב לנו כאן, יתחייב להיכנע ולהיות שפל ונקל אצל עצמו. ואחר כך, יתבע את שכלו במעשים. מה באמת, מה אני יכול באמת אולי לעשות משהו שזה ירצה את מי שעשה לי את הטובה הכי גדולה בעולם. משהו, זה מעשה, זה דבר. אז סתם ככה. אשר בהם יתחל לגשת ולהתקרב אל האלוקים כדי שיהיו תמורת גמולו. משהו שיהיה זה תמורה. לפחות להראות. להראות. כדי שיהיו תמורת גמולו ויעירהו שכלו על הדרך הישרה בזה. השכל של האדם מעיר אותו, אומר לו תתעורר, תשמע, תראה איזה חסד עשה איתך. נו, אז תתחיל להסתדר, אל תישאר אותו הדבר, אתה חייב להשתנות. ויאמר לנפש, האדם יאמר לנפשו, האם התברר אצלך כבר והתקיים בדעתך? שאת חבולה בטובות. מה פירוש? חבלים, קשורים. אתה קשור בטובות האלוקים. האלוקים קשר אותך בכל הטובות שבעולם. אתה חבול בטובות בוראך. וקנויה ברוב חסדיו ועוצם חנותיו. נו, אתה מרגיש את זה? והוא עונה. כן, ודאי. אני רואה שכולי סבוב. אין רגע שהקדוש ברוך הוא לא עושה איתי חסד. אין רגע. כי חסדו גבר עליי. ואחרי שאתה תכיר את הדבר הזה, ואתה כבר התחלת לשנות גם את עצמך קצת, לא, אתה לא נשאר אותו הדבר, אתה משנה, מתחיל לעשות משהו של הבורא יתברך. לעשות משהו של הבורא יתברך. אמר לה השכל, האם דעתך לפרוע קצת מה שאת חייבת לבורא? אולי, מה את חושבת? תפרעי קצת? תעשי משהו? תראה מה עשה לך, תראה מה נתן לך, תראה איזה חסד. אמרה הנפש, כן, אני חייבת. אמר לה השכל,
ואיך ייתכן לך זה עם רפיון כספך אליו? מה פירוש? לא כסף, מלשון כיסופים. אם אתה באמת רוצה, אתה חייב קודם כל, נחשפה, אומר דוד המלך, נחשפה וגם קלטה נפשי. תחשוף. כל הזמן תחשוף לבורא עולם. ואיננו סובל מריאות הרפואה, אלא משהו נחשף לבריאות. בן אדם, שהוא לא אכפת לו להיות בריא. טיפה מר, עזב אותי, לא רוצה לקחת. תיקח, זה רפואה, אתה חולה. תשמע, זה החולי הזה, הוא כבר מרגיש, כבר לא שייך. מה הפירוש לא שייך? עד כדי כך שמיואש, שמה אתה עושה הרפואה כבר? זה, ואינו סובל את מרירות הרפואה, למה הוא לא סובל? אלא משהו נחשף לבריאות. מי יכול לסבול שאפילו שהרפואה היא מרה, הוא לוקח אותה? מפני שהוא נחשף לבריאות, הוא רוצה להיות בריא. אבל אדם שכבר לא אכפת לו על הבריאות שלו, אלא אומר, וכאשר עבדתי, עבדתי, חס ושלום. זה בן אדם כזה, כל טיפה שלו, עזב אותי, זה מרפא, עזב, זה מרפא, זה בן כך. כבר בן כך הוא הולך. אז הוא לא יכול לסבול אפילו. אבל אדם שהוא נחשף לבריאות, לבריאותו, אדם שנחשף ללוקיו, נו, אז מה אתה עושה? אז תסבול. אפילו קצת קשה לך לקום בבוקר, ללכת להתפלל בתפילה בציבור, במניין. תקפוץ. תקפוץ, תחשוף לבורא עולם. תראה איזה חסדים עושה לך. אף אחד לא יודע איזה חסדים, רבותיי. אם הקדוש ברוך הוא, לא ספרים של כתבים, לא ספרים שלנו, איך שאנחנו מסתכלים בעין הבשרית שלנו. אם יהיה איזה מישהו רוחני גבוה, שיודע את כל העניין הזה, מה שעתיד היה להיות מהעניין הזה של ה, של ה, של המלחמה הזאת, של ה, הטרור הזה שהיה עלינו. אם אדם היה יושב ומתבונן בפנימיות של זה, אתם יודעים, כל אחד היה מתרפס, הולך על ארבע לבית כנסת, זועק על הקדוש ברוך הוא. תודה רבה ריבונו של עולם. איך הצלת אותנו? מי שרואה את הנשק הפרוס, את הארפיג'ים, מי שרואה את הרימונים, מי שרואה מוני רסס, ומי שרואה את ה... את ה... את ה... איך מחבלי של... מוקשים, מוקשים וכל... מי שרואה? אלפי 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 פריטים שנמצאים עדיין אפילו, עוד לא אספו אותם, עד כדי כך. לא הצליחו לאסוף. מי שרואה מה שהם באו, עם מה הם באו, אז הוא אומר, מי יודע מה יכל לקרוא בעם ישראל? מי יודע, זה אסון כבד אם יכולנו לצאת ממנו. ובורא עולם חס עלינו. חס עלינו. פשוטו כמשמעו, נפל עליהם פחד אימים, וגם לא האמינו שעם ישראל הם עם מוסרי נפש. מוסרי נפש בשביל הזולת. אנשים כמו לא מעניין אותם, סכנת נפשות, מה אתה נכנס? נכנס, לא מעניין אותו. מה אתה נכנס? סכנת נפשות, לא מעניין. אני נכנס, לא מעניין אותי, מה שיהיה. אבל מסכנים, אנשים גם נפגעו הרבה, הרבה אנשים, מאות אנשים נפגעו, לא אכפת לו. לא אכפת לו. אני, מה שאני יכול להציל, אני אציל, אפילו אם חס ושלום יקרה, עד כדי כך. זה לא האמינו בטוח. זה לא האמינו האויב. האויב, האויב לא, לא האמינו שיש כוח עצום כזה אצל עם ישראל של מסירות נפש. מסירות נפש. אתם יודעים מה זה מסירות נפש? אחד מספר לי,
وجمع شمع إيفو وقار وقار بشارون بشارون وقار بشارون رحوك إذا 150 كيلومتر يوتر شمعت الدفر زي لكح على مكوم تأكدح شلو فيتا إتا محسن يوت فيتاس لشام بن قمو بن قمو 72 72 لما بصيروا نفس يهوديت ام يمشوا شي شف يختوف את הדברים הפנימיים האלה ما يخال حس في شلون ليوت ما الدبر هذا ده بشوط فحد بال هي بعم اسرائيل عم اسرائيل ما ما تومر عد كده عد كده אבל הקדוש ברוך הוא מתחיל להראות לנו, לאט לאט. אולי, אני אומר, מחסדי הבורא יתברך שקרה, עכשיו. אני לא אומר לכם סתם. מחסדי הבורא שקרה עכשיו, מה שהם הכינו, ומה שהם מתכוננים, זמן רב, משך קרוב לשבע שנים, מה שהם מתכוננים, זה דברים לא יתוארו. עכשיו רק מתחילים לראות. עכשיו מתחילים לראות עם ישראל, מה שהם מתכוננים, זה בסיסים, זה לוחמה, זה טילים, זה נשק ללא גבול, ובים, בים, אפילו עכשיו, עכשיו, רק מהים, עם כל הזה, עזי פנים, עז פנים לגיהנם, ממש, ממש עזי פנים, מהים עכשיו, עמדו להיכנס מהים, וזה מה שתכננו. תכננו להיכנס מהים, מהאוויר, מהיבשם, הכל, בכל הכוח. בכל הכוח. מה לעשות? לכבוש, לא להרוג רק. לכבוש. זה הכוונה שלהם. מה פתאום? הם כבר הודיעו לכל העמים. הודיעו, יש הקלטות שהודיעו, כבשנו את זה, כבשנו את זה, כבשנו, כבשנו. אנחנו תחת שליטה, תחת שליטתנו, תחת שליטה. הם היו בטוחים, גמרנו. ישראל תרים ידיים חס ושלום. על מקומות מסוימים, תגיד, נשב נדבר, יחזירו, לא יחזירו, כן יחזירו. מה? זה מקומות ש... עד כדי כך. אבל בורא עולם, בורא עולם ומסירות של עם ישראל, מסירות של עם ישראל, ובורא עולם עשה לנו נס. קודם כל, שעשה, אפילו שעשה את הדבר, אבל הנס הגדול שנודע עד כמה הם מוכנים. רבותיי, זלזלנו. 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 היה זלזול גדול מאוד. אני לא רוצה לדבר דברים פנימיים, אבל היה זלזול גדול מאוד. מה זלזול? שטויות. חמש דקות. ממש, היה זלזול. מה שתראות, מה שתהם, מה? ואתה לא יודע שמסעיות ענקיות, שנשק מכל הכיוונים, מקוריאה, מסין, מאיראן, שם הכל. הכל מלא נשק. הכל מלא נשק. עוד לא, זה רק מה שנודע מעט. עוד לא, בעזרת השם. אז עד רידת, עד שחסלו, אחר כך יודעו, וואה, מה מצאנו, מה מצאנו, מה מצאנו. עכשיו הם רק מוצאים. ומחנות צבא, מחנות של זה, מחנות אימון, מחנות זה, שהם הכינו את הכל. הכל מוכן, הכל בדריכות, שכולם ייכנסו. ובורא העולם הציל אותנו. נו, חסדי השם כלא תמנו. מה אנחנו עושים? רק שומעים חדשות? חדשה פה, חדשה, כן, מזיקים רצו להיכנס, תפסו אותם, פיצצו את המחנה שלהם, זה מפה, זה שני מחבלים נהרגו פה, שלושה חבלים, זה בית שמה הרסו, כן, יפה מאוד, מצוין, טוב מאוד, ודאי, בלי ספק, אבל תדעו, חסדי השם גדולים עלינו, השם הציל אותנו, ממש, השם הציל אותנו, ולכן, כמה אנחנו צריכים לחשוף
נחשפה גם קלת נפשנו ריבונו של עולם להודות לך וגם לעשות מעשים. מה לעשות מעשים? להתחיל, לרוץ להתפלל. תפילה בציבור, לא לבית תפילה בציבור. לרוץ לשיעור תורה, עוד שיעור לקבוע, עוד לימוד ללמוד. כן, לעשות דברים שבורא עולם אוהב אותם, משתבח בהם. והעיקר זה התורה שלו שנתן לנו. לראות איך לקיים אותה, ולאט לאט להתחיל לדחוק לצד כל מיני אנשים שפרצו את גדרי התורה. אנשים פשוט פרצו את הגדרים של התורה. להתחיל לדחוק אותם בצידה, ולתת לעם ישראל, וזאת התורה ששם משה לפני בני ישראל, על פי השם ביד משה. ואיך ייתכן רפיון כוספך אליו, למה אתה עדיין רפא, אחרי שאתה רואה כל כך הרבה טובות שעושה לך בורא עולם, ואיננו סובל מריאות הרפואה, אלא מי שהוא נחשף לבריאות. אבל מי שאינו נחשף, אין לך כסיפה להיות בריא, לא יסבול קושי הרפואה. והרפואה היא, רפאות היא תהיה לשורך, ושיקוי לעצמותיך. התורה, קיום המצוות, זה רפואה לעם ישראל. יש מכה, צריך לרפות את המכה. איך מרפאים אותה? על ידי התורה. התורה מרפא את המכה. זו מכה שעם ישראל קיבל, מכה נוראה, חייבים לרפות את המכה הזאת. איך מרפאים אותה? על ידי תורה. התורה בעצמה היא רפואה של עם ישראל. לכן כולנו צריכים להתחזק יותר בלימוד תורה ולחשוף לקדוש ברוך הוא. לחשוף, לטוע אמונה בכל יהודי, שעם ישראל בכל דור ודור עומדים עלינו ולכלותינו, ונשארנו חיים וקיימים. אנחנו העם הישן ביותר בעולם. עם ישראל זה עם הישן. כל העמים שהיו אלטושים, ברשורים, כל מיני עמים שהיו, חלפו ולא נשאר בהם כלום. עם ישראל הוא עם שנשאר, הוא ישן בכל האומות. הוא הישן. ונשאר חי וקיים ועדיין עומד. הוא נמצא בכל מקום בעולם. כל מקום בעולם. אתם יודעים, כל אחד בעולם שיהודי, מה ישראל צריכה? מה יכולים לעזור לעם ישראל? מה יכולים לעזור? כל אחד, תגידו מה אתם צריכים, מה עם ישראל צריך? עד כדי כך. למה? זה עם ישראל מאוחד כולו. אפילו אחד נמצא איפה שם בקורוליינה, אחד נמצא באוסטרליה, אחד נמצא ניו זילנד, באיזה מקומות. אתה רואה אותם, כולם נקבצו, באו לך פתאום. זה ממש, אתם יודעים שיהודים, סתם, לא רק בחורים, אפילו נשואים, נסעו כבר לחוץ לארץ. הם עושים עסקים במיאמי, בניו יורק, בכל מיני מקומות. שמעו את הדבר הזה, על המקום, באו למטוס, כרטיס, הנה כרטיס, מה יש לישראל? מה לישראל? כן, הולכים לישראל, מה יש? להילחם. מי הזמין אותך? אף אחד לא הזמין אותך, לא מילואים, לא כלום. 100%, יותר מ-100% של מה שהזמינו ישראל, מה שישראל הזמינה 10,000, באו 20,000. הזמינה 100,000, באו 200,000. הזמינה 200,000, באו 400,000. ממש, עד כדי כך, לא, תשמע, אין לנו מספיק אפילו זה. לא חשבנו על דבר כזה. ככה, זה מסירות נפש לעם ישראל. במסירות נפש הזאת היא, תדעו לכם, זה מה שכתוב, כל מצווה שישראל מסרו נפשם עליה מתקיימת בידם. המסירות נפש הזאת, זה, מה זה מסירות נפש? של מה? להציל דם יהודי שחלב חש שלא יישפך. מסירות נפש כזאת, אומר הקדוש ברוך הוא, אם ככה, אני אעזור לכם. יש מסירות נפש? אני אעזור לכם, אל תדאגו. הכל הם בידכם. אני תמחה את זכר עמלק.
לא יישאר בהם שריד ופליט. אני אעזור לכם, אבל אבל תשמעו לי, אתה תחילו לשמוע על כל מיני עמים, וזה אומר לכם בחוף, וזה אומר, לא, תמשיכו להישאר, שום, שלא יישאר מהם פרסה, שום פרסה לא יישאר מהם, ככה צריך. ואז עם ישראל שכל הבטח, תוכל לשבת, בעזרת השם, 40 שנה, קוד ודור, למות המשיח. ואז יתחיל, נתחיל להתפלל לא על המלחמות, תתחיל להתפלל על הגאולה. הגאולה, גם עכשיו צריך להתפלל על הגאולה, וזה העיקר של כל המלחמות, כתוב, רק לזכור שיש ישועה שלמה שצריכה להגיע ולהתפלל עליה בזמן המלחמה. זה בעצם מה שאומר לנו כאן חובת הלבבות. להיות חזק, לחשוף, לחשפה וגם קלטה נפשי ללוקאי. לחשוף לבורא עולם. אמר לה השכל, אם תאמרי אמת באשר סיפרת, אפשר שתצליח, כך הרפואה. ואם איננו אמת, כאשר אמרת, לא תפתי אלא את נפשך. כי החולה כשהוא מחזב לרופא, איננו מונה כי אם עצמו. אתה לא תונו איש תחיב, אתה רוצה להונות את הרופא. לא, כואב לך פה? כואב לו ממש נורא, והוא אומר, לא, לא, בכלל לא, בכלל לא כואב לי, בכלל לא כואב לי. אז הרופא נותן לו רפואה קלה, לא מועיל כלום, והמחלה הולכת ומתפשטת, כבר מנען. אמרה הנפש, ואיך יהיה ממני הכוסף לו או הרפיון בו? איך? אני רוצה להבין, איך? אמר לה השכל, אם יהיה כוספך, הכיסופים שלך, אחר ידיעה ברורה בעוצם מה שאת חייבת ללוקים מן הגמול. כמה אנחנו חייבים לך ריבונו של עולם. כמה טובות, כך אומרים בבקשות, יש בקשות. כמה טובות, גמלת, אני, כמה. כמה אלוקיי טובות, גמלת אני. כמה אלוקיי. טובות גמלתני, איי איי איי, כמה טובות, כמה אלוקיי טובות גמלתני, השם יתברך גומל אותנו טובות, אבל מן הגמול, מיעוט מה שיש ביכולתך ממנו, כמה אתה יכול כבר, וכי בהרפותך, בהתרפותך, בו זה המפלה של האדם. אם הוא מתרפא חס ושלום, רפיון, ויחנו ברפידים ויבוא עמלק. כשמתחילים להרפות את עצמנו חס ושלום, רפיון ידיים, רפיון מהתורה, רפיון מהמצוות, רפיון מהמעשים הטובים. היה אצלי איזה היום, איזה מפקד בכיר מאוד בצד, בכיר מאוד, מהבכירים אחי אחי אחי, הוא בעצמו אומר לי, קצת ככה בשורתי ככה, ברוך השם, אומר לי, חטאנו לאלוקים. זה שביום כיפור לחמנו, ביום הכיפורים באו להילחם בבני אדם שבסך הכל הם רוצים להתפלל. רוצים תפילה פעם בשנה לבוא לקחת להם, לקרוע להם את הציציות ולשפוך עליהם מים ולירוק עליהם ולבזות אותם. מה עשו לך? בסך הכל הם עומדים מתפללים. מה אתה רוצה? אף אחד לא בא אליך, אף אחד לא מתנגד אליך. אלה באים להתפלל לאלוקים. מה יש לך מהם? מה יש לך? אומר לי, הדבר הזה, השנאה הזאת לדבר שנשאר לעם ישראל, יום הכיפורים, זה הביא. זה קשה מאוד. קשה מאוד היה לעבור על הסדר הזה, כי יום הכיפורים זה לכפר עליכם, לטהר אתכם כל חטאותיכם לפני השם. אבל גם את זה אפילו אתם כבר מוחקים? גם את זה אתם לא רוצים? אתם וזים?
באים ושותים ככה ביום הכיפורים, ככה לעיני כולם ככה. אוי, זה הקדוש ברוך הוא. ככה הוא אמר לי, אני לא משתמש בדרך הזו. אבל הוא אמר לי, תמסור את הדברים. תמסור את הדברים. הוא אומר, עד מתי, עד איפה? אנחנו יודעים. איך אנחנו מתכחשים לכל העבר שלנו, לכל הדברים שמאחדים אותנו להישאר יהודים. איך ייתכן? הוא אומר, צריך שבני אדם ידעו. אסור ללכת להעלים את הדבר. אסור להעלים. תומלם, סקינים, מה שכותב הרב יונתן אייפשיץ. דברים נוראים. משהו נורא והיום. מה שכותב הרב יונתן אייפשיץ. שמה שיבוא יום, יהיה שמחת תורה, שזה שמחה גדולה והכל, ושיר מרחם. כך כותב הרב יונתן אייפשיץ. ביערות דבש. כותב את הדבר הזה. שיר מרחם. שנערים ובתולים ובתולות וזה יבוא. יבואו וירקדו סעירים שם, וזה, אומר, מלא, אבל אני אומר, אני אגיד, מסכנים, הם תינוק, לא רק תינוקות שנשמו, זה מסכנים, חשבו, מה חשבו? שמחת תורה יש, זה באמת, אתם צוחקים, חשבו שמחת תורה, מה זה שמחת תורה? הם מבינים, מה זה שמחה שלהם? ריקודים ושמחה ואוכל ושתייה וריקוד ותזמורות וזה, אז באיפה? בשדות, בקרמים, מה זה? כך חשבו מסכנים, לא על תערוכם בכלל, הם לא עשו את זה לשם איזה משהו, איזה, שמה בתל אביב, שמה בזה, זה משהו אחר, שמה זה כוחות התנגדויות לדבר ציפור נפשם של עם ישראל. התנגדויות לקדושה ליום הכיפורים. התנגדות. לא מפחדים. זה הביא את כל ה... הוא אומר לי, זה הביא את הכל. שום דבר אחר, רק זה. זה שביום הכיפורים חס ושלום, זה חלה ועד. וזה אחר כך עוד יותר. מסכנים תמיד יוצאים בתל אביב. בכל הערים בארץ יוצאים במוצאי שמחת תורה, מוצאים את הספרי תורה לרחובה של העיר, וכולם רוקדים. הרבה אנשים אמרו לי, תתפלאו לשמוע, הרבה אנשים אמרו לי, איך הם חזרו בתשובה? אני מדבר עכשיו לפני 40 שנה. מה יחזירו אותך בתשובה? אומר, תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני ראיתי איך אנשים כל כך מחבטים את התורה, איך רוקדים לפני הספר תורה, ואיפה ברחוב, ברחבת העירייה, וכולם רוקדים ושמחים ומנשקים את התורה, וכל אחד ואחד רוצה לתפוס את התורה. אומר, אמרתי, זה משהו, כנראה זה לא סתם. ולכן חזרתי בתשובה. כך אומר, הדבר הזה, מנעו מעם ישראל, לראות את שמחתם בתורה הקדושה. מה לא? לא רע. לא. אתם לא, לא, לא תעשו, לא תוציאו. אבל כל שנה מוצאים. לא. שום פנים. לא רצו. אחר כך לא יודע. כן, אמרו כן, אבל כבר היה מאוחר. כבר המחבלים באו והשם רחם. שם רחם. אומר חובת הלבבות, אמר לה השכל, אם יהיה כוספך, אחר ידיעה ברורה בעוצם מה שאת חייבת לאלוהים מן הגמול ומיעוט מה שיש ביכולתך, מה תיכול, מה תיכול להחזיר לו על הטובות אשר גמלני, כמה אלוקיי טובות גמלתני, וכי בהתרפקותך, בהתרפותך שאתה מתרפא, זו בו מפלתך, זה המפלה, בהשתדלותך בו הצלתך וחיותך, מה שאתה משתדל באלוקים, מה שאנחנו משתדלים כולנו, ברוך השם, תאמינו, חיילים, אני רואה איזה שמחה יש להם. הביאו להם ציציות. חילונים, בלי כיפה, הולכים ציצית. משהו, חידוש גדול. חידוש, בלי כיפה, הולכים ציציות. לא, ציצית, הולכים ציצית. עד כדי כך. מה זה? אהבת המצווה. אהבת המצווה של השם אלוקים. וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם. אחר כך יבואו גם לידי עשייה.
אמרה נפש, לא פסק חפצי מיות רפא וחוספי כוזב. את צודקת. אני עדיין אין לי את הכיספון הזה. מעט העירו אותי דברי הימים הקדמונים שחלפו, עד אשר נתבאר לי בדרך החוכמה אמיתת מה שזכרתו. ונתברר אצלי מדרך הערת התורה תחילה, אחר כך בדרך הראייה השכלית, עד ששב כוספי אמת וחפצי ברור. הגעתי אחרי שהתחלתי ללמוד את התורה וללמוד את דרך האמונה בשם, חזרתי בחזרה, חזר לי הכיספון לבורא עולם. אמר לה השכל, אמא שזכרת אמת שבאמת חזר לך הכיספון, התאפקי על צער הרפואה, סיב לי קצת מריאות הסם, קצת קשה. עכשיו תתחיל יום יום ללכת לי, כל יום אני צריך ללכת להתפלל. אחד אומר לי, תגיד, לא מספיק פעם בחודש, פעם אחת בחודש, תגיד ברכת הלבנה, אתם עושים פעם אחת, פעם אחת בחודש מספיק. כל יום צריך, אומר לי, כל יום אני צריך לקום ללכת להתפלל, כל יום. אומר, כל יום אתה אוכל, תגיד, באמת אתה כל יום כל יום שתאכל פעם בחודש. התפילה זה האוכל שלנו. התפילין זה על הטעם השתייה שלנו. התהילים זה השתייה. שותים תהילים. איי, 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 איי. סיב לי מרירות הסם. זה קצת קשה, קיום המצוות. תסבול קצת, כדאי לך. ורוע טעמו. אחר אשר תמנעים מן המאכל הרע שהיית רגילה בו, מהרגילויות, לא דת, לא דין, לא שבת, לא תפילה, לא תפילים, לא זה. ברוך השם, הפסקת, התחלת את זה, זה קצת קשה, אבל תסביר לי קצת, תמריאות, זה רפואה. זה רפואה, זה ירפא אותך. אמרה הנפש, מהו המאכל הרע אשר הייתי רגילה בו ונוהגת? אמר לה השכל, היא עמידה המגונה שגברה עלייך מראשיתך וכוחותיה מחזיקים אותך מתחילת. אמרה נפש, ואיזו מידה היא? המידה הזאת, ומה? מה הם הכוחות המחזיקים? אמר השכל, מידות מגונות שבך רבות מאוד. זה לא מידה. זה גאווה, זה תאווה, זה כבוד, זה אני, מה אני ראה דתי, אני ראה מה זה מאה שערים. למה אתה ראה מאה שערים? לא מבין מה זה נוגע. עד כדי ככם. אבל שורשן ועיקרן שתי מידות, אחת מהן אהבת ההנאות הגופיות. הנאה, תן לי ליהנות, עזוב אותי, אני לא. מן המאכל, מן המשתה, מן המשגל, משאר צורכי גופך, זה הנאות, תן לי ליהנות, עזוב אותי. יש טהרה, יש. שאסור, זה דברים שהם אסורים. לא, עזוב אותי, אני לא. הוא לא. שם רחם. והמידה הזאת, קנית אותה מן שכנך הרע. הוא הגוף. השכן של האדם, שלנו, זה הגוף. כי הנשמה, זה פה מדבר השכל. שכל זה הנשמה. איפה נמצא? איפה נמצאת הנשמה? במוח. מה יש במוח? זה השכל. השכל של האדם נמצא במוח. כל החשיבה, כל השכל, הכל נמצא במוח. והמידה השנית, אהבת השררה, הכבוד, הגדולה, הגאות, גבות וקנאה, היא בעצם מביאה אותך למעט בשילום הגמול לבעל הטובה שעשה לך. לא נותן לך. והמידה הזאת היא קנויה לך משכנך גם כן, שהתגדלת ביניהם, שכנייך, הדידים, הקרובים, והם חייך, קרובייך. ולכן אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, אבינו, אברהם, כל זמן שתמצא עם כל הקרובים, כל הזה, עם כל מה שאתה כבר, כבר, כבר מאמין בי, הכל אברהם, בגיל 3-5, כבר הכיר את בוראו, אברהם אבינו, ככה נולד, שכל בהיר, הכיר את בוראו, אבל כשגדל, כבר גדל ונהיה כבר לאיש בגיל 75 שנה,
אומר לו הקדוש ברוך הוא, אברהם, עד כאן תחום שבת, לך לך. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך ומולדתך, בית אביך, די מספיק. זה לא רק ללכת מהגיאוגרפי, מהמקום הגיאוגרפי שהוא נמצא שם בחרן, לא. זה ללכת מהמידות, להיבדל לגמרי לגמרי. לך לך מארצך, מה שקיבלת מהארץ, מה שקיבלת ממולדתך, מהמשפחה, מה שקיבלת מאביך בגנים, לך לך, תוציא, תבער, אל תישאר בזה. מארצך, מולדתך, בית אביך, אל הארץ אשר אראך. אני מראה לך אמונה חדשה, מידות אחרות, דברים אחרים. אתה תתחיל לשבח דברים, דברים של תפילה, של תורה, אוי כמה בן אדם עושה, כמה לומד, בלי עין הרע, איזה לימוד, איזה מידות יש לו, איך פת לו קינה. ראיתי סיפור על סבא מקלם, לפני 150 שנה, 130 שנה, כן, אולי 150 בעצם. כן, סבא רב שמחה זיסל מקלם, היה לו, הוא בעל מוסר, תלמיד של ישראל מסלנט, בעל מוסר גדול מאוד, ענק, ענק המוסר, היה רב שמחה זיסל. הייתה לו ישיבה, ומרכז של לימוד תורה, לימוד מוסר. אז בזמנם לא היה ביובים ודברים כאלה, היה איזה בור כללי, אבל בבתי כנסת איך היו? היו שם קערות, והיה, יש קערה שהיו שופכים בה את כל הנטילת ידיים למשל. שם הם נוטלים, יש איזה מחם, לא מחם, איזה חבית, ולוקחים, נוטלים, ואחר כך לוקחים, שופכים, כשמתמלא את הקערה, אנחנו שופכים אותה, מביאים, עוד פעם ממשיכים ככה. הסבא מקלם, רבי שמחה זיסל מקלם, הוא בא להתפלל תפילת מנחה. אז הוא כבר היה זקן למעלה מגיל 80 שנה, והיה חולה לב, ממש. ונכנסו הרבה, נטלו ידיים, בינתיים נכנסו להתפלל. והסבא הגיע, רבי שמחה זיסל מקלם, באותו יום הגיע לשם רבי רוחם, רבי רוחם לבוביץ', זה הוא משגיח של מיר, משגיח ענק, ענק הרוח, רבי רוחם, שלו ספרים ענקים. זה רבי רוחם הזה, הגיע בדיוק ללמוד, אמרו לו, הוא היה צעיר עדיין, אברך צעיר, אמרו לו, אם אתה רוצה ללמוד מוסר, דרכי מוסר ומידות, איך ללמד מידות, לך לסבא, תלמד ממנו קצת, שילך. אז הוא הלך, בדיוק הוא הגיע, הוא בא להתפלל מנחה. הוא רואה את הסבא מקלם, איכשהו בא, לוקח את הקערה, הקערה שהיא מלאה מים, והוא זקן למעלה מגיל שם, לוקח אותה ככה, זה קערה ענקית שכולם נטלו ידיים. לוקח. הוא בא לקחת את זה, בא רבי רוחם, אברך, צעיר, מושיט, סליחה הרב, מי אתה שתיקח ממני את המצווה הענקית הזאת לשרת בני אדם שבאים להתפלל בבית אלוקים? מי אתה? אתה תיקח ממני את המצווה היקרה הזאת לשרת אנשים שבאים להתפלל בבית אלוקים? אני אעזוב לך את המצווה, למה מי אתה? והוא לקח, אומר, זה היה אבן היסוד של כל המידות שלמדתי אצל הסבא מקלם. אחר כך הוא נשאר שם, למד. מה זה לימוד? מה זה? מה זה לימוד של הסבא מקלם? משהו. אבל זה הסיפור. רק מראה לנו את המידות, איך אדם יחשוב כל הזמן, איך, מה לשרת את הציבור. שרת את הציבור. מה אני יכול לעזור לציבור? מה אני יכול לעזור לכלל? לא
לא לחכות עד שתהיה איזה מסירות נפש. סתם כל הזמן. זה טוב, זה ככה. איך לעזור לכלל. וזה דבר שמכניע את יצר הקנאה והגאווה שבאדם. כשאתה הופך להיות המשרת של הכלל, אז אתה מכניע את עצמך. אני בסך הכל שמש. שמש. רבי אריה לוין, הצדיק הירושלמי, עליו השלום, סיפור. היה הולך כל... ביום שישי היה הולך, היה גר בשער החסד, היה הולך, עובר דרך מחנה יהודה, לבתי אורנשטיין, היה שם מקווה. מקווה, מקווה בית מרחץ. אז בדיוק הנכד שלו, היה כבר זקן, הנכד שלו רב דוד, אז אמר לו לרב דוד, הנכד שלו בגיל 10, אמר לו תיכנס לחנות, תקנה סבון. קנה סבון. אחר כך הוא התרחץ, השאיר את הסבון שם. אמר לו הנכד שלו, סבא, השאיר את הסבון. אומר לו גם שבוע הבא אני אשאיר את הסבון שם. כי יש אנשים, אין להם כסף כדי לקנות סבון. שיהיה להם במה להתרחץ, לחשוב על הזולת. וכך כל שבוע היה עובר מעלה יהודה, היה קונה סבון. אבל אברהם אבינו כתוב ויטע אשל. מה זה אשל? אכילה, שתייה, לינה, לוויה, ללוות אנשים, לתת להם לישון. מה פתאום אברהם אבינו אתה עושה דברים כאלה? בשביל מה? הוא פגש מלכי צדק מלך שלם. הוא פגש שם בן נוח שהיה בטבע. פגש אותו. אומר לו, תגיד לי שם. תגיד לי, איך ניצלת? מה הציל אתכם? באיזה זכות ניצלתם? כל העולם כולו נעשה דיסה. אין כלום. איך? במה ניצלתם? אמר לו, אתה יודע, במה ניצלנו? בזכות דבר אחד, שעשינו חסד כל השנה, שנה שלמה, לא ישנו, לא ראינו שנה. נתן לנו השם כוח שלא ישנו. רק היינו מטפלים בחיות, בבהמות, ברמסים, כל אחד יש לו את הזמן שלו, ככה כל הזמן. רק טיפלנו בהם. וזה החסד הזה שעשינו עם הבהמות והחיות והרמסים, זה הציל אותנו. כי אמרתי, השם אמר, עולם חסד ייבנה. אם יש חסד, העולם ימשיך להיבנה. כי הבורא עולם ברא את העולם בחסד. ולכן זה יציר. אמר אברהם אבינו, הלכות שמעוני כותב, אמר אברהם אבינו, מה עשו אלה? עשו חסד עם בהמות, עם פילים, עם חמורים, עם רמסים, עם לטאות, עם ג'וקים, עם זה. אם אנחנו נעשה חסד, אם אני אעשה חסד, אם בני אדם אתחיל לעשות חסד, ביתה אשר, כל מי שיבוא יאכל אשתה, ונתן לו השם דברה, כל מה שתריך, בשביל לתת אוכל לכולם, ולתת להם לשונות בחרדל. ככה אברהם אבינו נטע את האמונה, של בורא העולם. זה רבותיי, אברהם אבינו זכה בזכות החסד נשאר. אמרתי עולם חסד ייבנה. תפילה וזעקה, כמו שכותב הרמב״ם, מה מעשים? המלחמה הזאת בלי ספק היא באה לנפץ את העבודה זרה של כוחי ועוצם ידי עשה לי. כן, כולם מרימים, גם מפקדים הכי בכירים אומרים כן, נכון. מעניין, מה זה? טנקים, הכל יש לנו, ולא, לא יכולנו לעשות שום דבר. לא יכולנו, ממש. במלחמה הזאת לנפץ כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל. רק הכל ריבונו של עולם, אתה מציע, זוהי מידה כנגד מידה. כך מנהגו של הקדוש ברוך הוא למדוד עם בני אדם. ספורים שכוחנו, לכן חס ושלום, לכן ספגנו, זה מדובר. הרב שלך מדבר על מלחמת יום הכיפורים, ללמד שאין כוחנו איתנו, והוכיחו לנו שהיו שגיאות וכישלונות מצדדים
אבל לא, לא כוחי, לא רוצים, חסר תוספת של אמונה בעם ישראל, להוסיף אמונה, לחזק את עם ישראל באמונת השם. בא חבקוק ועמידן על אחת, וצדיק באמונתו יהיה.